טוב חברים, אז אני פה בבית, יום חופשי, אני לא כל כך מרגיש טוב, אז כדי לא להשתעמם מדי, אני בונה פה משהו שרציתי לבנות, הרבה זמן כבר, וזה מעמד לחכות. הם יושבים לי במחסן בצורה די לא מסודרת, ויש לי כבר איזה מעל 10 חכות, הגיע הזמן שיהיה להם מעמד מסודר, אוקיי? אז ככה על הדרך אני גם אשתף אתכם בתהליך. אז קודם כל מה אנחנו צריכים? מטר, משהו לסמן, פלס לסימונים עצמם, קרשים, שאריות של קרשים שיש לכם, במקרה הזה לקחתי 5x10 שיש לי שאריות, ופלטת עץ אחת גדולה, פחמן אחת יחוד, אפשר לעשות עם כל עץ שיש לכם. אנחנו מצלמים את התהליך כל פעם, אני אצלם לכם את הקטע ההתקדמות עם הסבר קצר, ואני מקווה שתבינו את הכל ותוכלו לייצר אחלה של מעמד חכות לבד בבית. יאללה חברים, אל תשכחו להירשם כמנוי, לתת בלייק, נעשה פתיח, נתחיל את הסרטון. טוב חברים, זה הבסיס, אוקיי? אני לקחתי מידה 80 סנטים ברוחב, עם עוד 4 ועוד 4 זה יוצא בערך 90 סנטים, 88, ויש לנו את הבסיס לכל המעמד שאנחנו נבנה, אוקיי? הרוחב 30 סנטים. חברים, בגדול לא חייב שיהיה קריטי כל המידות. אני לצורך העניין לקחתי 42 סנטים, כי החתיכה האחרונה שנשארה לי 84, אז חציתי אותה באמצע 42, וזה יהיה גובה המתקן. עם ה-10 למטה זה בערך 52 סנטים, הוא לא אמור להיות גבוה. בגלל המומנט שאנחנו נבנה, אתם תבינו, הוא יחזיק את החכות מצוין. תשבי בצד זוי, לא להפריע, לא, אני לא מרשה, פוי, זוזינו, יאללה, די, פוי. חברים, זה הבסיס המתקדם יותר, אוקיי? המידות שלנו פה יצא 30 סנטים על 80, והקטע הזה 42, אוקיי? עכשיו אנחנו מכינים את שלוש חתיכות העץ בעצם, פה יהיו אלכסונים, אתם תכף תבינו תוך כדי עבודה. את הפלטה הזאת חברים, פלטות עדיף תמיד לחתוך עם מסור סקיל. תכף תראו מה זה מסור סקיל, ולא עם הג'קסון, מהסיבה שהג'קסון לא חותך ישר כל כך ארוך.
הנה חברים, עוד שלב מתקדם. שמנו שני חתיכות בזווית 45 עם חיזוקים, שני זוויות פשוטות, שמתי להם ברגים גם מהצדדים, והמעמד מתחיל לקבל צורה. רוצה להראות לכם פה מה עשיתי. זה החתיכה שאני הולך לחתוך, זה יהיה לחלק העליון. כל העיגולים האלה סימנתי, לקחתי 2.5 סנטים לכאן, וכל 5 סנטים נתתי 5 סנטים הבדל בין עיגול לעיגול, ויצא סך הכל 8 חכות בכל צד. זה אומר שאי אפשר לאחסן 16 חכות, זה המון במעמד הזה, אוקיי? אז קודם כל סימנתי ככה את שני הצדדים, אנחנו נחתוך אותם, ואז לפי זה ניצור גם את הגדול. תכף תבינו בדיוק איך זה עובד. חברים, זה מה שהייתי צריך לייצר בעצם, אחד כזה עם עיגולים. עכשיו אני לא הולך לייצר משהו, אתם יודעים, של חנות, משהו מאוד חובבני, אז תיקחו את זה גם בחשבון. אתם רואים, באחד סגור. כל המטרה היא באמת לבנות משהו שאתה בנית, יש לזה איזה סיפוק מסוים, וגם לחסוך כסף. אם גם ככה אתם בבית ויש לכם שאריות עצים, אז למה לא? יאללה, נרכיב את זה ונראה איך זה יוצא. זהו חברים, בתכלס המעמד מוכן, אוקיי? השאריות פלטה חתכתי אחד כזה, אחד, בעצם יש לנו אחד פתוח, אחד סגור ואלכסון. זה יוצר מצב שהחכה עומדת תמיד בשיפוע ובמצב טוב. יש לנו פה 2, 4, 6, 8 בכל צד, 16 חכות יוכלו לעמוד במעמד הזה. נשאר לי רק לצבוע אותו, לקה, נייבש ונשים חכות. כבר נראה לכם את המוצר המוגמר, כל אחד יכול לכם בבית, לא מסובך בכלל. טוב חברים, זהו, נתתי לו שכבת בסיס של לקה. אוקיי, מי שרוצה לדעת איזה לקה זאת, זה הלקה ורנית, לקה להגנה לעץ, אוקיי, שקופה בעצם. וככה בגדול המתקן הוא מוכן. מי שרוצה יכול להשאיר אותו ככה במראה טבעי. אני חושב אני אצבע אותו בצבע לבן, בא לי, ואפשר לצבע אותו כמובן בכל צבע שאתם רק רוצים. אוקיי, אז אנחנו נסדר פה את כל המרדק, לא להתייבש, ונעשה לו שכבה אחרונה של לבן. הנה חברים, זה אחרי צבע, אני חושב שצבע לבן זה יפה, נקי כזה. לכן עשיתי לו אחרי הבסיס גם צבע לבן, שיהיה גם את כל הסימנים של הטוש והכל, וזה נראה פשוט מושלם. חברים, מוצר באמת חובבני, אבל נראה שהוא יעשה את העבודה מצוין. סדר במחסן קצת, כל החכות שלא יהיו זרוקות ולא יהיה בלגן. אז אם אתם רוצים לבנות, זה לא מסובך. כמה טיפים, לא היה לי עוד עץ, אבל הייתי מוסיף פה עוד גושון כמו הגוש הזה, אחד מכאן לכאן, לחיזוק, במקום שיהיה רק את זה, למרות שזה נראה מרגיש מספיק חזק, אפשר להרים הכל. עדיין הייתי מוסיף עוד אחד כאן בקצה לחיזוק, אולי בהמשך אני אוסיף, בינתיים זה בסדר גמור. יאללה, נשים עליו את החכות, נראה איך זה עובד. בבקשה חברים, תראו איזה יופי של דבר, פשוט אחלה דבר. תעשו את זה בבית, אתם תהנו. מקווה שהסרטון יהיה מספיק עם הסבר נכון להכין את זה. זה באמת לא מסובך, העבודה עצמה לקחה אולי חצי שעה, באמת חצי שעה, עם הייבוש של הצבע והכל זה קצת לקח יותר זמן, אולי שעתיים. אבל גם הייבוש של הצבע, ספרי צבע לצורך העניין, עשיתי עם ספרי שקונים בחנות בכמה שקלים, ספרי לבן, אחרי הבסיס לקה אפשר להרביץ אותו פעמיים, יוצא מצוין, הוא גם מתייבש מאוד מהר. זהו חברים, תראו איזה מעמד מושלם. כל החכות שהיו מפוזרים ומבורדקים, עוד יש עוד מקום, כן? זה עוד לא עמוס 100%, נשאר לי עוד מקום לעוד חכות. תראו איזה יופי.
פשוט מושלם. כל אחד יכול להכין בבית, חברים, כל אחד, בקלי קלות, ולחסוך הרבה כסף. וכמובן, תיקחו את זה לאן שאתם רוצים, הבנתם את העיקרון, ואתם יכולים להרביץ ולהשתולל עם זה, כמו שהוא יותר גדול, יותר גבוה, יותר נמוך, יותר קטן, העיקר זה הרעיון. הלחסון למטה, חורים פנימיים וחורים חיצוניים, וזה עומד מושלם פשוט. תראו איזה יופי זה עומד. אתה מוציא את החכה, ממש, אתה רק מניח אותה, פשוט תשב, בול. איזה יופי. אז כמו שראיתם, קל להכנה, כל אחד יכול להכין בבית, חברים. אם אתם אוהבים את התוכן בערוץ הדייק במים מתוקים, כמובן תירשמו כמנוי לעוד סרטונים, תלחצו בלייק אם אהבתם, ונתראה בסרטון הבא. יאללה ביי.